של אהבה! התחלנו. <laughs> איזה כיף, איזה כיף. טוב, אז אני הולך להזמין, ואז כזה ממש נתחיל. בעיקרון, הנושא של היום הוא הולך להיות קצת אינטואיטיבי. אז אנחנו ממש נראה כזה איך, איך אנחנו הולכים לעשות אותו. כי זה פשוט מדובר על המון המון תובנות שכזה חוויתי בשבת, ואני ממש רוצה לחלוק אותן כאן, ממש איתכן, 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 איתכן ואיתכן, בעיקר איתכן, ואם יבואו גם איתכן, אז מה טוב, <laughs> מה טוב, <laughs> מה טוב, איזה כיף. טוב. מה אתה חושב על תרומת כליה? וואו, אני חושב שזה מדהים, אני תורם בדיוק שיער, וזה אחלה הק... הקרבה, וכשאנחנו עושים טוב, אנחנו גם מקבלים טוב, אז... אז שווה לעשות את זה, שווה לעשות את זה לא בשביל לקבל, שווה לעשות את זה כי קודם כל אנחנו אנשים טובים מהבסיס שלנו. <אח> טוב, אני ממש ממש רוצה ככה לשתף אתכם, איזה כיף מעיין שגם את פה. <אח> תכף אני אענה גם על ההודעות ששלחת לי. <אח> אז אני רוצה לשתף אתכם קודם כל שהייתה לי באמת שבת מדהימה. כאילו <אח> שבת שבאמת קיבלתי המון המון תובנות והמון דברים שכזה <אח> לא התחברו לי, כאילו... <אח> ואני חושב שאחד מהדברים שהכי הכי ריפו אותי בשבת הזאת זה באמת ההבנה ש, שאנחנו כמה שאנחנו יותר נעשה אה, התבודדויות, נקרא לזה ככה. שלום, שלום, שלום. אה, מתבודדויות, אוקיי? זה, זה, זה יועיל לנו לחיים שלנו. אחת מהתובנות שאני באמת קיבלתי מהשבת הזאת זה קודם כל אני, אני עושה, אני עושה המון המון התבודדויות, אבל לא תמיד... אני מקפיד עליהם, יש ימים שהם ככה עוברים בצורה מאוד מאוד עמוסה ואני יותר נותן ואני גם צריך לדעת איך להיטען חזרה והתבודדויות, זה הדבר שהכי הכי מתאים. ואני רוצה לשתף אתכם בתובנה שהיא ממש ממש תעזור לכם לשער השבוע שלכם. והכל גם קשור לאהבה, אהבה שלנו לעצמנו, אהבה שלנו לאנשים אחרים, אהבה שלנו לעולם. Um, שהכל בסוף מבוסס על אהבה, אנחנו יצורים של אהבה, אנחנו יצורים של, uh, של שמחה, של עושר, um, אנחנו יצורים של רגשות, אנחנו, מותר לנו להרגיש, וכל האנשים וכל הסיטואציות, שבוע טוב, זיו היקר, וכל הסיטואציות וכל הדברים שככה אנחנו חווים, הם מראה ממש מדויקת שמש, שמשקפת לנו בעצם את עצמנו. זה ממש ככה. ובתוך התבודדויות אנחנו באמת יכולים להבין את זה. עכשיו, אני, התבודדויות אני לא עושה באופן רציף, שוב, אני לא חסיד ואני לא צדיק שכולו גדול, גם לי יש את, ה... את הנפילות שלי וגם לי יש את המקומות שבמקום התבודדויות אני דווקא נופל לכעס, לעצבות, למרמור, לבאסה, ומלא רגשות אחרים, וזה משהו שהוא טבעי לנו, כי אנחנו בני אדם ומותר לנו להרגיש, וזה מה... מהיותנו אנחנו, okay? אוקיי? <אח> עכשיו, למה בכלל אני משתף, את, משתף לכם את זה, ואיך זה בכלל קשור לאהבה? כי כשאנחנו בעצם רוצים לייצר אהבה עם בן אדם אחר, אנחנו נצטרך ללמוד איך לאהוב את עצמנו קודם כל. פרסט אוף אול זה קודם כל אנחנו, אנחנו לעצמנו. וכשאין את האהבה לעצמנו... אז אנחנו לא יכולים להיות מסוגלים לאהוב אדם אחר. תכף אנחנו נחזור על ההתבודדויות, אבל אני רוצה באמת לדבר איתכם על איך אנחנו הופכים להיות יותר ראויים לאהבה, קודם כל, מעצמנו לעצמנו, ואחר כך גם לבן אדם אחר. ובכלל, להיות ראויים לאנשים אחרים. זאת אומרת, להיות, להיות ראויים לאהבה מאנשים אחרים, אוקיי? שבוע טוב, שבוע מבורך, איזה כיף לראות אתכם כאן. הלייב uh, הזה הולך להיות uh, גם uh, אחר כך uh, uh, משותף פה בפרופיל שלי, אז גם אם אתם יוצאים או לא יוצאים, אז הכל בסדר. אם יש לכם גם שאלות תוך כדי, אני מאוד אוהב שזה אינטואיטיבי. זאת אומרת שאם עולים, עולות לכם שאלות ודברים שככה, תפסו אותי, תפסו אותי, אני, אני, אני איתכם, אני סבבה, אבל אני רוצה כאילו גם uh, לחוות מכם שאלות. אז אם יש דברים שככה אתם לא מבינים, או שזה מהיר לכם מדי, Uh, אני משתדל לעשות את זה איתי ומותאם לקצב של, של כל האנשים שנמצאים כאן, uh, וגם אם זה לא, אז תעצרו אותי, תשאלו שאלה, אני מבטיח שזה עוד יותר יתבהר לכם. אז בואו רגע נדבר על איך בכלל להיות ראויים לאהבה. איך אנחנו יכולים קודם כל להיות ראויים בפני עצמנו. אז, אז אחד הדברים שבאמת uh, uh, אני הבנתי בשבת הזאת, זה, זה קודם כל ההסתכלות לאמת בלבן של העיניים. זה משהו שאם אנחנו לא יודעים לעשות את זה בינינו לבין עצמנו, אנחנו לא נדע לחוות את הדבר הזה עם, עם אדם אחר. זאת אומרת שאנחנו לא נוכל... אוקיי, מה, מה הכוונה? נעשה פוקוס. הכוונה זה שאם אני לא אמיתי מספיק עם עצמי, אם יש לי מקומות שמפריע לי כל מיני דברים מסוימים, ושאני משקר שזה מפריע לי, ואני, ואני רק מרצה... או שאני עושה לצורך העניין מניפולציות, סתם למשל, אנשים שהם מניפולטיביים, הם מהבסיס שלהם לא ראויים לאהבה. עכשיו, כולנו עושים מניפולציות במקום כזה או אחר, אבל עדיין אנחנו רוצים כאילו, אנחנו רוצים להכיר את זה. אנחנו רוצים להכיר, וזה גם למה זה מתקשר בעצם להתבודדויות. כי כשאני בהתבודדות, אני יודע לשפוט את עצמי. אנחנו הרבה פעמים אומרים לעצמנו ש... לשפוט את עצמנו זה לא בסדר, אבל אני רוצה רגע להראות לכם גישה אחרת. לשפוט את עצמנו זה דווקא כן בסדר. כי זה גורם לנו להבין מתי אנחנו לא בסדר, אוקיי? כאילו, אם אנחנו, אם אנחנו כל הזמן נגיד, לא, אני בסדר. אני חוויתי ילדות חרא, ומותר לי להתנהג איך שאני מתנהג, ככה, כזה, בכיף. אבל זה לא נכון. כי יש מקומות ש, שאנחנו לא אמורים להתנהג ככה. יש מקומות שההתנהגות שלנו, הדרך חשיבה שלנו, השיפוטיות שלנו, הזלזול שלנו, הדרך שאנחנו מסתכלים על דברים, היא לא בסדר, ואנחנו נצטרך להכיר את זה. ועדיף שאנחנו נשפוט את זה, מאשר שמשמיים ישפטו אותנו, ואז אנחנו נקבל ייסורים. סתם מי שמאמין, מי שמאמינה ומי שלא. אני אספר לכם איזה משהו כזה שקראתי בספר שאתם ככה רואים שאני קורא הרבה, אבל אני גם נע בין המון המון ספרים אחרים. את הספר הזה ספציפית בגן האמונה אני קורא דווקא בהמשכים, כי אני יודע שאם אני אקרא את הכל ביום אחד, אני למחרת אשכח. אני מעדיף כאילו לעשות את זה בצורה שאני מתחזק מזה כל הזמן, ולכן אני קורא את זה בהמשכים. אני לאורך כל השנה קורא רק את הספר הזה, ובין לבין עוד ספרים אחרים שאני גם אסיים. עכשיו, אחת מה, מהתובנות שככה קיבלתי שם זה להבין ש, שכשאנחנו לא שופטים את עצמנו, אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא לשפוט אותנו ולשלוח לנו גם ייסורים. שוב, קדוש ברוך הוא, תקראו לזה אנרגיה, תקראו לזה יקום, תקראו לזה whatever, זה לא משנה מה, כי כשאנחנו עושים משהו שהוא לא בסדר, הקרמה חוזרת. תקראו לזה, שוב, קרמה, תקראו לזה בורא עולם, תקראו לזה מה שבא לכם. אבל בסוף הקרמה חוזרת, כשאנחנו לא יודעים להגיד, רגע, הדבר הזה לא היה בסדר, אז, אז אנחנו פשוט נחטוף על זה, בדרך, בדרך כזו או אחרת. זאת אומרת, למה אנחנו כל הזמן מדברים על התעוררות, שולחים לנו פצצות תאורה בשביל שנתעורר? מה זה הפצצות תאורה? זה בעצם המקום של ה... הפצצות תאורה זה בעצם הייסורים שאנחנו חווים. שבוע טוב, איזה ספר. הספר שאני קורא הרבה, אה, לאורך כל השנה זה בעצם בגן האמונה המבואר, אם אתם מכירים. הוא לא נמצא כרגע לידי, אבל אה, מי שבאמת רוצה אז אני אשלח לו. אה, בקיצור, והוא באמת ככה מתאר שאחד מהדברים הכי הכי גדולים שאפשר לעשות זה התבודדות של שעה כל יום. זאת אומרת, לא לחכות ליום כיפור, או לחכות לראש השנה בשביל לעשות חשבון נפש. חשבון נפש אנחנו אמורים לעשות כל יום. ואת החשבון נפש שאנחנו עושים, זה מהשעה שעשינו את החשבון נפש, עד השעה... שאנחנו עכשיו עושים חשבון נפש, מה קרה כל הזמן הזה. וזה לא הלכתי לעבודה וראיתי ככה ועשיתי ככה, לא, זה להבין מה היה בעבודה, עם איזה אנשים נפגשתי, עם אנשים מסוימים שנפגשתי איתם, אפילו גלגלתי עיניים, אה, הסתכלתי על זה בצורה שהיא דווקא לא נעימה. אה, אוקיי, פצצות תאורה שלי, התקף אפ אפילפסיה שחוויתי השבוע. אוקיי, זאת אומרת, שוב, אני, אני לא יודע באמת מה... אני, אני לא הנביא לא ולא הבורא, אני לא יודע, אבל, אבל אני כן אומר שזה בעצם איזה שהם יסורים שאנחנו חווים. שאנחנו חווים אחרי שאנחנו נשפטנו. עכשיו, בשביל למנוע את, ה, את היסורים האלה, מראש... כדי שאנחנו בכלל לא נצטרך לחוות את זה, אנחנו נצטרך לשפוט את עצמנו. זאת אומרת, שוב, ההתבודדות הזאת של ה-60 דקות, עד ה-60 דקות האלה, ולהבין מה היה שם, ולשפוט את עצמנו על זה דווקא כדי להבין איפה לא הייתי בסדר. שלי. <laughs> <ג 'סי>. <laughs> <laughs> חיים שלי. ג'סי. חיים. ברור, זה משתנה אצל כל אחד ואחת. <laughs> נכון. יופי. נמשיך. קיצור, אז ברגע ש... שאנחנו עושים את, ה... את ההתבודדות הזאת, שאנחנו רגע עם עצמנו, שאנחנו מאפשרים לנו ממש לחקור איפה היינו לא בסדר, אז קודם כל כבר משמיים אומרים, טוב, הבן אדם הזה חקר, הוא עשה את ההתבודדות שלו, הוא הבין, הוא התנצל, הוא התחרט, הוא גם קיבל לעתיד. מטורף, פסיכי, אוקיי? כאילו, תחשבו שאם אנחנו נקבל העתיד, שאנחנו נבין, רגע, משהו שהוא לא היה בסדר, ואנחנו נקבל העתיד שאנחנו לא נעשה אותו יותר, שאנחנו הבנו שזה לא היה בסדר, ואנחנו אשכרה מתחרטים על זה, ואנחנו אשכרה גם מקבלים על עצמנו מה היה קורה אחרת. זאת אומרת, קבלה לעתיד זה ממש גם להבין עם עצמנו איך הדבר הזה היה מתבטא אחרת. איך הייתי פועל בגרסה הטובה של יותר, בערך העצמי הגבוה של יותר. איך, איך הייתי פועל. גם, ממש מטורף. עכשיו, כשאנחנו עושים את ההתבודדות הזאת ואנחנו שופטים את עצמנו, זה להסתכל בלבן של העיניים. זאת האופציה היחידה להיות ראויים לאהבה. כשאנחנו לא עושים את זה, ואנחנו כל הזמן מחפשים להאשים את העולם, את המלחמות בחוץ, את המדינה, את האנשים, האנשים לא טובים, הגברים, כולם, כולם חרא, כולם בוגדים. כשאנחנו בעצם עושים את זה, אנחנו מתנערים מאחריות. כשאנחנו מתנערים מאחריות, אנחנו בכלל לא ראויים לקבל אהבה. כי אנחנו לא מבינים איפה, מה לא בסדר אצלי. וכשאני רגע שם את ה... את הדבר הזה עליי, ואני רגע מבין שנייה, איפה אני לא הייתי בסדר? כי זה נחמד שכולם לא בסדר והעולם לא סבבה, אבל כאילו, איפה אני? מתי אני? מתי אני בודק או בודקת? מה לא עשיתי בסדר, או איך התנהגתי לחבר. אוקיי? Okay, זה, זה כי... זה כי בסוף האנשים האלה שבאים לחיים שלנו הם מראה בשבילנו. איפה אני חווה את זה על עצמי? ובגלל זה גם הרבה ככה ברשתות דיברו על התעוררות קולקטיבית וכאילו יסורים קולקטיביים, כי זה בעצם בא להעיר את כולנו כדי שאנחנו נחבור לאהבה ואחדות, שזה בעצם הבסיס לכל דבר. וכשאנחנו לא ערים... לאהבה מהבסיס שלנו, אנחנו חווים ייסורים, ואנחנו לא מצליחים לייצר בכלל מערכות יחסים של אהבת אמת כזה. אוקיי, okay. דבר נוסף. אנחנו, ברוב הזמן שלנו, נקשרים למחשבות שלנו. זאת אומרת, אחד הדברים שבאמת הכי הכי עושים לנו סבל, זה ההיקשרות למחשבות שלנו. זה לא בכלל, זה לא המחשבות שלנו. זה לא הדבר שאני עובר כרגע, זה מה אני חושב על הדבר שאני עובר. וזה בעצם משהו שהוא עוד יותר מעורר לנו סבל. כאילו, הוא, הוא גורם לנו לסבול, כי אנחנו פשוט לא... אנחנו לא ערים בכלל למי אני בכלל בלי המחשבה הזאת או בלי הסבל הזה, ומה אני בכלל יכול להסיק מזה או להבין מזה, ולמה הדבר הזה בכלל בא אליי, את מה הוא רוצה לשפר בי. אוקיי? Okay, כאילו, אני לא סתם חווה דברים. אתם יודעים, אנחנו, כמו שאמרתי לכם, אנחנו נולדים, יש את השלב שאנחנו נולדים, ויש את השלב שאנחנו גם מתים. אבל האמצע הוא ממש מעניין, כאילו, למה אנחנו פה? בשביל מה? <laughs> אנחנו הרי בסוף נמות, כאילו, למה אנחנו כאן? אנחנו כאן בשביל לעורר אהבה, ובשביל לי, בשביל לחיות את הדבר הזה שנקרא אהבה, כי אנחנו אהבה מהבסיס מה שלנו. Um, ואחד הדברים שבאמת יכולים לעזור לנו להרגיש אהובים מהבסיס, כי אנחנו כי, כי אנחנו כבני אדם, אנחנו מצפים לקבל כל הזמן אישורים. אם אני אעשה ככה, אז אני אהיה אהובה יותר. אני אהיה אהוב יותר. אני אעשה שפתיים. אני אהיה אהובה. אני אעשה, אני, אני אלך לחדר כושר. יסתכלו עליי טוב יותר. אני אהיה אהובה. אני אקבל את ה... את ה... אהבה הזאת, אני אקבל את ה-Tag הזה שנקרא אני ראויה לאהבה. זה לא נכון. אלו דברים שהם חיצוניים. אם אני, אם אני אעשה משהו שכולם ירצו שאני אעשה, אז אני אהובה. או שאני אהוב. הנה, אני עושה לייב, יש לי שש צופים. אין כאילו אנשים. האם זה מעיד עליי כרגע שאני פחות אהוב? לא. זה רק אומר שהכל בסדר, ושהאהבה ושה, שאני מנסה לאחוז בה היא לא מבחוץ, היא קודם כל בי. זאת אומרת גם עוד משהו שהוא חשוב, ושאלו אותי, כאילו זה ממש חזר כמה פעמים, כשאני בכלל מגיע למקום, למקום חדש, נגיד גבר עכשיו עף עליי בטירוף, בן אדם... מחזיק ממני, מהיופי שלי, מהנראות שלי, מהחוכמה שלי, מה, מהדברים שיוצאים לי מהפה. מת עליי. אני מתמכר לזה. איזה התבקרות מטורפת. אני מתמכר לדבר הזה, ואז כל הערך העצמי שלי תלוי בדבר הזה. כשהוא לא מספק לי את הערך, כשהוא לא אומר לי, וואו, כמה יפה אתה, כמה חמוד אתה, כמה... איזה יפה אתה מדבר. כשהוא לא אומר לי את זה... אם נאחזתי בערך, בפידבק שהוא סיפק לי, אין אותי יותר. אין. הוא הלך, הוא לא אומר לי יותר את הדברים, אין אותי יותר. הוא פתאום לא ענה לי בטלפון, נגמר. חרדות, אובססיה, איפה אתה, למה אתה לא עונה? <laughs> כזה, כאילו, <laughs> מין... למה זה קורה? כי אנחנו נאחזים כל הזמן בערך החיצוני. אנחנו לא מכירים את הערך שלנו, אנחנו לא מכירים מי אנחנו. מה המהות שלנו, למה אנחנו פה בעולם. שרוף עליי, חיים שלי. למה אנחנו, לא... למה אנחנו כאן? בשביל מה אנחנו כאן? אם אנחנו כל הזמן צריכים להיאחז אחד בשני בשביל להרגיש אהובים, ובשביל להרגיש שאנחנו ראויים ראויים לקבל אהבה, אז בשביל מה כל זה? כאילו, אנחנו כל היום קשורים אחד בשני. למה זה? למה הדבר הזה? ו... ולכן, אחד הדברים שהם באמת... יכולים לגרום לנו להרגיש שאנחנו ראויים, זה קודם כל להסתכל בלבן, ב ב ב באמת, בלבן, כאילו, לאמת בלבן של העיניים. זאת אומרת שאני בוחן עם עצמי איפה אני לא בסדר, איפה אני צריך להשתפר, איפה אני רוצה להשתפר, איפה לצורך העניין היו לי תשוקות בחיי, מלא דברים שככה אהבתי לעשות, רציתי לעשות, ופתאום זה נעלם, כי אולי חלק מהחברים אמרו שזה... אתה לא יצליח. ההורים דווקא אמרו שזה. בבית ספר, המורה אמרה שלא יצא ממך כלום. או לא יודע, כל מיני דברים כאלה שאנחנו צריכים לקבל אישורים. במידה ולא קיבלנו את האישור הזה, אנחנו עוזבים את זה בצד, כאילו זה לא היה. אבל וואלה, אהבת לרקוד, אהבת לשיר, אהבת לעשות, לא יודע. אהבת, אהבת את הדברים האלה מהבסיס. לא היית צריכה עכשיו לקבל איזה ציון או איזשהו פידבק. ש... שאת ראויה לעשות את זה, לא עשית את זה, כי אהבת לעשות את זה. למה זה נעלם? כי לא קיבלתי את האישור לעשות את זה? כי לא קיבלת ציון 100? אנחנו נאחזים בציונים שלנו. וזה בעצם המקום שלנו להחליט, באמת, תקשיבו לי, תעשו את זה, אתם לא תצטרכו לא אותי ולא עוד אלף כמוני, ולא עוד פסיכולוגים ולא אף אחד. אני לא רוצה שתהיו תלויים בדבר הזה. אני רוצה... שאתם תגיעו למצב שאתם כל יום, כל יום, לא מחכים לשעה פעם בשבוע יחד איתי, כל יום יושבים עם עצמכם ועושים שעת התבודדות. בודקים עם עצמכם איפה, מה, מי, מו. אני אומר את זה גם לעצמי, כן? כי גם אני לפעמים מאוד רחוק מזה. ולפעמים אני לא מצליח למצוא אפילו בעצמי מה לא בסדר ולהגיע בכלל לתובנות. אני יצא השבת, בכיתי, התפרקתי מבכי. למה? כי הגעתי למצב שאני ממש מגיע לתובנות הבדיוק... ספציפיות למה, למה אני חווה נגיד בזמן האחרון, או למה חוויתי ב, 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 בילדות. אתם יודעים, אנחנו אלפי חלקיקים, אנחנו פאזל מטורף. אנחנו, וואו, כאילו, אי אפשר uh, לבוא וביום וב, אחד לפתור הכל. יש לנו כל כך הרבה דברים ש, שהם בחיים שלנו, ואנחנו צריכים לשים עליהם דגש, אנחנו צריכים, צריכים לשים עליהם, צריכים לשים להם uh, uh, תשומת לב. ויחס, כי הם חלק מאיתנו, זה לא משהו שעכשיו הולך. אנשים כאילו בורחים לחו"ל ומצפים שהבעיות ייעלמו. לא, הם באות איתם. אם חוויתי איזשהו, איזשהו קושי בילדות שלי, אה, כאב, צער, לא משנה מה, ואני לא טיפלתי בדבר הזה, לא הוצאתי את זה החוצה, לא שיתפתי את זה, לא אמרתי את זה כמו שזה, ורק העלמתי את זה מהפחד לא, כאילו, ואני לא אפגע בזה, וזה לא יהיה, ועזבו, ולא משנה, כן, ככה חיים צריכים להיות. לא, רגע, אבל אין בעיה. זה קרה, נכון, זאת האמת. אם זה קרה, כנראה שזאת האמת. אבל, אבל בין לזה שזה קרה וזאת האמת, לבין זה שזה לא היה בסדר, יש פער עצום. אנחנו לא יכולים להגיע למצב שעכשיו... עברתי התעללות מינית סתם לצורך העניין, חלילה, כן? או סתם לצורך העניין, כן, אני, אני אשתף. נגיד שעברתי אונס. אני לא יכול להגיד שזה... זה היה בסדר, ברוך השם, תודה, תודה, איזה כיף שעברתי אונס. לא, אני לא יכול להגיד דבר כזה. עברתי אונס וזה היה שיט. וזה גמר לי את, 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 את החיים בפרק מאוד ארוך מהחיים שלי. זה גמר אותי. אבל, אוקיי, אבל יש את ה... לכעוס על זה כל החיים. ולאחוז בדבר הזה, כאילו זה הערך שלי, ולכעוס על זה, ולהתעצבן על זה, ולהתאכזב מזה, לבין להגיד, זה היה צריך לקרות, וכל הכבוד שזה קרה, ואיזה כיף. זה פער עצום. אבל האמצע בעצם בא לומר, זה לא היה בסדר שזה מה שקרה. אנשים לא אמורים להתנהג ככה. נקודה. אנשים לא אמורים לאנוס, אנשים לא אמורים להתנהג באופן אה, אלים, אנשים לא אמורים לכפות. זה כן, ומהצד האחר, זה מה שהיה צריך לקרות. הייתי צריך לעבור את זה בשביל לעבור איזושהי התפתחות. זאת אומרת, זה קשור בי, זה לא קשור אליו. זה ש, שאנשים כאלה קי... הם קיימים, יש לי מה לעשות עם זה? זה מה יש. אנשים כאלה קיימים. מה יש לי עכשיו לעשות עם זה? מה אני לוקח לחיים שלי? זה בדיוק הרעיון של, של שיטת האמצע. גם הרמב״ם הרבה פעמים מדבר על זה. Uh, אז זאת האמת, ו ולהתבונן בזה, ולהבין, רגע, כאילו, מה, מה מנהל אותי גם בחיים? האם, האם הכעס על אחרים מנהל אותי? האם זה עושה לי טוב גם? זה גם להבין, כאילו, איך האנרגיה שלי עוברת ביום-יום. וכשאנחנו עושים באמת את השעה הזאת, שעה ביום, שעה, כאילו, זה מטורף, אנחנו משקיעים שעה על מלא דברים דפוקים, בסדר? אנחנו גוללים באינסטגרם, תעשו רגע בהגדרות. בבקשה, עכשיו, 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 צאו מהלייב, תעשו בהגדרות כמה זמן אני צופה באינסטגרם. ביום. כמה זמן אני צופה בטיק טוק? כמה זמן אני בוואטסאפ. ביום. תחשבו את כל הזמן הזה, אתם לא יכולים להקדיש לכם שעה ביום? חרטא. אל תבואו עליי. זה, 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 בדיוק זה האמת בעיניים. זה, זה הלבן של העיניים. כאילו, פה אתם, אתם יכולים באמת להיות אמיתיים עם עצמכם. אני, אנחנו משקיעים על מלא דברים שטותיים זמן במקום על עצמנו, על האמת שלנו, על הבסיס שלנו, על הרגשות שלנו, על, ה, על האנרגיה היומיומית שלנו. זהו, פרקתי! איזה כיף. אני חושב שזה היה הלייב הכי כאילו עוצמתי שהיה לי עד כה, ואני אשמור אותו, והוא גם יעלה לאתר. והיה לי ממש ממש כיף. Uh, אם יש לכם גם שאלות ובא לכם ככה לשאול דברים שככה לא הבנתם, אז באהבה, זה הזמן. ואם לא, אז בינתיים אני אאחל לכם אנרגיות של שבוע, ושבוע של אור ושמחה. תודה לכם, תודה לכל מי שצפה והיה, וגם אם לא, הלייב yeah, הזה יעלה. אז uh, תוכלו ככה לצפות בו 200 פעמים, אם צריך, כדי שזה יחזור יחדור לכם לתודעה. והתודעה שלנו היא באמת תודעה שאפשר כל הזמן לשפר. אנחנו כל הזמן יכולים אה, אה, לאמן את עצמנו, לעצב את החיים שלנו. כל יום אנחנו מקבלים 24 שעות בשביל לעצב את החיים שלנו איך שאנחנו רוצים, בדרך הכי הכי טובה. כמובן שיש המון דברים חיצוניים, אבל אני רוצה גם שתזכרו, זאת אומרת, לא משנה מה אתם עכשיו. אוקיי, okay, אתם תסגרו את הלייב הזה ואתם תחזרו לגלול, אבל אתם תראו שם חדשות ו ודברים מסוימים שככה מפריעים, המלחמה, או כל הדברים האלה שככה אנחנו רואים. זה, זה נכון, זה, זה כואב, זה משהו שהוא קיים, אי אפשר להתכחש, אבל זה קיים. מה ייתן לי לשבת ולצפות בחרדות למול החדשות האלה? זה קיים. אבל זה מחוץ לשליטה שלי. כשאני כל הזמן בוחר להסתכל על, על מה מחוץ לשליטה שלי ואיך לשנוא את כל העולם על מה שקורה מחוץ לשליטה שלי, זה מבזבז לי את האנרגיה להיות אדם טוב יותר, ולהיות אדם שבאמת מפיץ אור ואהבה, ולהיות אדם שאשכרה ראוי לאהבה, כי כשאנחנו נשאבים לתוך זה, זאת התמכרות לכל דבר, וזה גם מה שמנסים ה... אנשים יקראו לזה פעילי החושך, השולטים, ה-whatever, לא משנה מה, אבל... זה מה שהם מנסים, לשלוט בנו, בתודעה שלנו, לגרום לנו כל הזמן לפחד, להיות עצובים, לכעוס, להתעצבן, להילחם בינינו לבין עצמנו, לא להיות באחדות ואהבה, שזה בעצם המקור והבסיס להכל. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, היה לי ממש כיף איתכם, וכל דבר שככה תרצו לשאול, אתם מוזמנים גם להתייעץ איתי בפרטי. הולך לעלות לכאן מלא סרטונים כל יום, בעזרת השם. יתברך, אני אעלה סרטון, יהיה כיף והיה לי ממש ממש כיף איתכם. שבוע של אור, אנרגיות טובות, חולה עליכם, אוהב אתכם מלא, תודה שהייתם. שבוע טוב.